יפה. אז אנחנו היום מתמודדים עם שני מגבלות. מגבלה אחת היא הטמפרטורה, אז אני אנסה להסתכל על הדברים גם בשמש אבל לדבר בצל, ואני צריך לדלג מצל לצל, וגם זמן יש לנו רק 3-4 שעות, זה כלום לא. אז אני אתעסק היום רק בצד הצבאי של ההר. אני אזכיר אולי כמה דברים אחרים, אבל אם הייתי רוצה להתעסק בנושאים אחרים הייתי צריך עוד חודשיים. בסדר? אז אנחנו מדברים היום על קרבות ותקופת המתנה ותקופה של 19 שנה באמצע. שלושתם מרכיבים מאוד מעניינים בעיר ירושלים. אז אנחנו נתחיל באנדרטה, אחת מ-18 אנדרטאות שפזורות בעיר ואף אחד לא בדיוק זוכר למה. נתחיל באנדרטה לזכר פלוגת 900, לזכר גדוד 961, גדוד אלמוני ומעניין מאוד. בוא נסתכל עליו. ואני מתנסה לרחוב, אבל אני אעשה את זה קצר. ירושלים שוב מלאה אנדרטאות שבדרך כלל עוברים לידם ולא שמים לב להם. אנחנו נמצאים באנדרטה שפותחת למעשה את מלחמת ששת הימים. חטיבת ירושלים, חטיבה גדולה ומעניינת ביותר בצהל במשך 19 שנה, מורכבת משמונה גדודים. ארבע, ונדבר עליהם, ארבע גדודים של חיר רגיל, לוחמים, נדבר בעיקר על גדוד 63, ועוד ארבע גדודים של חק"ש, של מבוגרים. בתחילת המלחמה, הלוחמים תופסים פה קו, כולם. בתחילת המלחמה הלוחמים רצים לשדה הקרב, ואת מקומם תופסים החק"שניקים. אז יש פה גדוד של חק"ש, גדוד של חיל קשישים. זה לא רק קשישים, זה אנשים מבוגרים, אנשים חולים, והם תופסים קו. הם תופסים קו במקום גדוד 62 שיוצא למערכה בדרום העיר, ובחמישה ביוני פורצת המלחמה כשהחבר'ה האלה נמצאים בקו ונלחמים, אנשים מבוגרים מאוד, או שוב אני אומר אנשים חולים. ובאמת החתך של החטיבה הוא חתך מאוד מאוד מרשים. אנחנו רואים פה את יהודה אסולין ואת ציון כהן, שהם חבר'ה שעובדים פה בסולל בונה כרתחים. בסדר? זה אנשים פשוטים. לעומת זה, בן אדם שאני אזכיר אותו אחר כך עוד פעם, זה יצחק בן ארצי, הבן אדם השני במצבה. הוא, אבא של דוקי בן ארצי. נכון, הוא אבא של דוקי, נכון, הוא המפקד של הר ציון. הוא החלל האחרון בעיר ב-67. ואם אנחנו מדברים פה על כמעט חצי מהם אנשי עולים מטוניס, מרוקו וטורקיה, שעובדים עבודות כפיים רגילות, הם עלו בגיל די מבוגר. אבל יש פה עוד שניים מעניינים. שמריהו ריבר, המרצה לפילוסופיה יוונית באוניברסיטה העברית, בן אדם מרתק שהיה חייל בנחל, בסדר? היה חייל אצל בחור אחר שאולי נזכיר אותו היום בשם מיכה פייקס, שנפל לא רחוק מפה בתור מגד. וכן, והוא עובר לחיפה, הוא מרצה באוניברסיטת חיפה, פורץ למלחמה, הוא חוזר לפה, ממנים אותו למפקד בגדוד, באותו גדוד חק"ש, והוא נופל בשדה הקרב. איזה עמדות הם תופסים? מה? איזה קו פה הם תופסים? אני תכף אדבר על הקו, בואו נעשה את זה בצל. אני רוצה לדבר פה מהר. ורוברט שרשבסקי בכלל נכה עם בעיות לב, עלה מפולין, היה דוקטור לכלכלה, ניהל את המחלקה לכלכלה ויחסים ומדינות אפריקה. זה היה דבר שהיה בדיוק בהתהוות באוניברסיטה העברית, וביחד עם... ושם הוא נופל. ממש בבית פגי, בעלייה כאילו לכיוון האוניברסיטה, להר הצופים.
אז אנחנו באמת רואים פה תערובת מאוד מאוד גדולה, אבל על כך בואו נדבר בצל, בצד השני. אם בצדק היסטורי, ותוך כדי דיבור כבר עולים כל מיני סוגיות של צדק היסטורי שדיברנו עליהם עם חברים פה בעבר, והצדק ההיסטורי הוא שמוחקים. מוחקים. אתמול בפתח כנס בכפר הציון עמד אלחנן אורן, מייקל אורן. חנן אורן כבר לא איתנו. כן, קצת. הוא עמד אולי לידו, אבל אומר מייקל אורן ואומר ככה בהתלהבות, במלחמת השחרור אף פעם לא הצליחו לנצח את הלגיון. אז בואו נחזור למלחמת השחרור, לתחילת חודש מאי 48. ואני מתנצל על התאריכים הלועזיים, לפעמים אני אבליח באיזה תאריך עברי כזה. אנחנו לא פה בכלל. כדי לאזן את העסק, אוקיי? בתחילת מאי 48 עדיין יש פה בריטים? כן, ודאי. והבריטים דואגים לדבר אחד חשוב מאוד. לעצמם. הבריטים תמיד דאגו לעצמם. דרך אגב, תשאל יהודים. גם היהודים דאגו לעצמם. לא חשוב בזה הבריטים. תשאל את הערבים לטובת מי היו האנגלים, הם יגידו לך לטובת היהודים, תשאל את היהודים לטובת מי היו האנגלים, אבל הם היו לטובת האנגלים, והם עושים, כמובן שהיו שם ציונים, היו שם אנטישמים כמו בכל מקום, אבל הם אחרי כמעט 5 חודשים של מתח פה בעיר עושים דבר אחד חשוב ביותר, וזה מאבטחים את הציר הצפוני, הציר שמוביל מארמון נציב ועד שדה התעופה עטרות, פשוט כדי לאפשר להם לעוף מפה בשעת הצורך. הדבר שהם לא עושים, למרות שהם התחייבו בצורה מאוד רשמית לעשות, הם לא מוציאים את הליגיון. הליגיון העבר ירדני, צבא בפיקוד בריטי, יש מגד אחד ערבי ושבעה בריטים, קנדים ואוסטרלי אחד. מה? תלתכנים גם הסגמים היו בריטים. כן, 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 זה... שמע, זה עסק מורכב יותר, כמובן. גם הציוד שלהם היה בריטים, הם לא ידעו, לא היה מושג כזה ערבים שם. בסדר, ומשה דיין מזכיר בהומור, משה דיין יופייני, שעבדל הצל קיבל פיקוד על גדוד כי הוא היה לבן. מספיק. אז אנחנו מדברים על מערך שלם של גדודים שאמורים לשמור על המלך העברי ירדני. האמת היא שממלכה אין לו, אבל אם יש לו צבא, אולי הוא קיים. זאת הייתה הגישה הבריטית. ולכן בונים צבא עברי ירדני, אבל אין לו במה לעשות בירדן, ולכן שולחים אותו לארץ, שולחים למעשה שני גדודים, גדוד אחד צפונה, שכבר מופיע פה ב-1929 ונכנס ויוצא באזור עמק בית שאן, והוא באמת גדוד שחוזר אחורה לאזור מפרק, יותר מאוחר למחנה שלו, וגדוד נוסף שנכנס לפה בסוף התקופה לקראת 43-44, בסדר? זה הגדוד השישי של הליגיון שמתמקם בחברון. וכן, החברון אזור לא נעים, הבריטים לא אוהבים אותו, אז הם נותנים לערבים לעשות את העבודה בשבילם. עם תחילת המלחמה, עם החלטה 181, החלטת החלוקה, הבריטים מתחייבים להוציא מפה את הליגיון. לא ייתכן שצבא זר יהיה פה בארץ, צריך לחלק את פלסטיין בין הפלסטיין ג'וז לפלסטיין ערבס, ולהשאיר גם איזה קורפוס ספרטום באמצע. לליגיון אין מה לעשות פה. האמת היא שהבריטים עומדים בהרבה התחייבויות אחרות, בהתחייבות הזאת הם לא עומדים, והליגיון נשאר במקום, והגדוד השישי של הליגיון נשאר באזור חברון. אנחנו נכיר אותו ב-13 במאי, בקרב המאוד מאוד מאוד קשה בכפר הציון. קרב דרמטי ועקוב מדם. ואז הוא חוזר אחורה לחברון עם השבויים שלו, וכעבור יום הבריטים יוצאים.
כבר ב-13 במאי הבריטים עוזבים את העיר העתיקה. הם נותנים את מפתחות השערים לערבים. בירושלים פועל צבא, פועלים שני ארגונים צבאיים. מצד אחד ההגנה, יש שם נספחים של האצ"ל והלח"י, בואו נסגור, מאחר שמדובר באזור שנחשב לקורפוס ספרטום, לשטח בינלאומי, אז לא מפרקים פה את ארגוני המחתרת עד פרשת ברנדוט, אבל הם משתלבים פה במערך ההגנה. הם מתחייבים להיות כפופים למפקדה שנקראת מפקד קלשון, אולי נזכיר אותה בהמשך. זהו, ב-13 במאי הבריטים עוזבים את העיר העתיקה, נותנים את כל מפתחות השערים. מול ההגנה יש צד ערבי, והצד הערבי הוא צד בעייתי, כי המפקד שלו נהרג במרס 48. המפקד שלו הוא בחור מאוד כישרוני, מאוד חכם ומאוד אמיץ, בשם עבד קאדר אל-חוסייני. היה אמיץ מדי, התקרב לעמדות היהודיות בקסטל, ובחור בשם מאיר כרמיאל תוקל עוד כדור בראש. שני הסגנים שלו בוויכוח על הירושה תוקעים לכל אחד לשני כדור בראש, וכך נשאר הגוף הזה חסר שלט פיקודי. אני לא בטוח, אני לא בטוח. שמע, אני עוקב אחרי בן אדם, אני אביא לך את הגרסות הערביות, יש לי ספר אב קרס שיצא בירדן עליו. בחור מרשים מאוד, אין ספק, מאוד מתוסכל ממה שקורה פה, אבל מאוד מאוד מרשים. בסדר? עבד קאדר אל-חוסייני, הבן של מוסא קאזם אל-חוסייני, ראש העיר. הבן שלו היה ברון, אתה מדבר על איברהים אבודאיה? איברהים אבודאיה, כן. וחמוד מחמוד, שניהם מגיעים להלוויה המפורסמת של עבד קאדר. אחרי ההלוויה נכנסים לחדר צדדי, לוויכוח, ושניהם שולפים אקדחים ויורים אחד בשני. לא, הם לא הורגים, הם הפכו לשניהם, איברהים אבודאיה הפך לצמח והשני הפך לאידוולי. הוא הפך לצמח כדאי כבוד כדמת רחל. לא. אבודאיה ברמת רחל, הוא נלחם בגבורה ונמצא ברמת רחל. טוב. זה הסיפור הזה. בסדר, אבל זה, כך, זה הספרות הערבית. בסדר? ואני אפנה אותך אחרי זה למקור. ואם הערבים כותבים את זה, אז אני... בסדר? גם הם כמו שאנחנו עובדים לסיוסתם. טוב, בסדר, אלה פרטים שוליים. לא, זה לא הנושא שלנו עכשיו, אני לא רוצה להיכנס לשוליים, ממש. אחרת אנחנו נעלם לגמרי, בסדר? ב-13 במאי המוג'הדין אל-מוקדס קיימים, הם מספיקים עוד... לעשות דבר מאוד מרשים, ביד אחרי הטבח בשיירת הדסה, הם גוררים את אחד משני האוטובוסים המפורסמים של השיירה ושותלים אותו מול שער ציון ככה למעצבה, ואנחנו אולי עוד נזכיר את הסיפור היום, בסדר? וב-13 במאי בשעה 2 בצהריים יוצאים הבריטים מהעיר העתיקה, נותנים את מפתחות השערים, את שער ציון, יש לו שני דלתות, מפתח אחד ליהודים, מפתח אחד לערבים, מפתח פנימי למרדכי ויינגרטן, מפתח חיצוני למפקד בערבי בהר ציון, כך הם בטוחים שאף צד לא יפתח לצד השני. וכך מתחילה המלחמה בגזרה הזאת. שני מבצעים קורים מיד, תוך זמן קצר, מבצע אחד קורה מיד, מבצע שפיפון. הכוח בעיר העתיקה, הכוח ההגנה בעיר העתיקה מנסה לחבור להר ציון, לא רק בעיה אחת, הוא לא מקבל אישור להשתלט על כנסייה בשולי הרוב הארמני, מה שקרוי עמדת הצלב, והקרבות על שער ציון נכשלים, הכוח חוזר לרובע והדרך החוצה נמוכת. 15-16 במאי מתחיל מבצע, אולי המבצע המעניין ביותר בירושלים. אני אוהב לקרוא לו מבצע תופסת, פה בירושלים קוראים לו מבצע קלשון. וקלשון היה מבצע שנועד להשתלט על האזורים הבריטיים, או על האזורים בשליטה הבריטית, גם בדרום, כדה של גוף שנקרא קלשון דרום, שעובד פה מאוד מאוד מעניין
להשתלט על אזור מחנה אלנבי בסביבותיו, וגם כלשון צפון, אולי הכלשון החשוב ביותר, כלשון שנע מהבית ספר לשוטרים ועד נוטרדם, במטרה לתפוס את צפון העיר. יש גם כלשון מערב, יש גם כלשון מרכז. כלשון מרכז זה פלוגה שהתפקיד שלה זה לכבוש את העיר העתיקה, לא את הרובע היהודי, את העיר העתיקה. איך עושים את זה? בצורה מאוד מאוד פשוטה. פלוגה אמורה להסתער לכיוון שער יפו. מהנדס בשם דוד אמירן הסביר שעסק בשיפוץ המצודה. המצודה הלא היא המבנה מתחת לשער יפו. מי זה? גיאוגרף דוד אמירן? כן, כן, כן. הסביר לכולם שיש יש פשפש, גם היום נכנסים אליו למוזיאון מלמטה, שאם פותחים אותו אפשר בצורה מוסלקת לעלות עד למגדל למעלה. התוכנית שלהם זה להגיע לפשפש הזה, לפרוץ אותו, להיכנס פנימה ולטפס למגדל, ובכך הם אמורים להכניע את העיר העתיקה. באמת מגדל דוד, הצריח העות'מאני של המגדל, שולט על כל החלק המערבי של העיר, העיר העתיקה, וכך להכריע את הקרב. באופן די מפתיע, דוד שאלתיאל, מפקד החדש של מרחב ירושלים, עושה דבר שהוא לא עושה במקרים אחרים. הוא מחלק את הכוח התוקף לשניים. בדרך כלל הפריצה המורכבת הייתה ניתנה לפלמ"ח, ופעולות נוספות ניתנות לאנשי החיש, חיל השדה, בסדר? דהיינו לחטיבת החי"ר המקומית. החיש הירושלמי תוגבר גם באנשי חיש מתל אביב, אז היה פה כוח חיש גדול ומאורגן. והוא מטיל על הפלמ"ח לבצע הטעיה. ההטעיה, הפריצה צריכה להיות למרכז שער יפו. לכולם ברור שהרכס המערבי של העיר העתיקה יותר גבוה מהרכס המזרחי, ונחזור על זה עוד כשנדבר על 67. ואם אתה מגיע לרכס המערבי, אתה מנצח את הקרב. לכן מחליטים לפרוץ מערבה, מחליטים לפרוץ לשער יפו, כוח של חיש, הפריצה המרכזית, ופעולת הסחה מבצע הפלמ"ח בהר ציון. יש כמה בעיות בסיפור הזה. קודם כל, הכוח המרכזי לא התקנו אותו בכלל שיש. אנחנו מדברים על ה-17-18 במאי. מה זה בעצם בעברית? עם ה' יר, זה 15, נכון? יומיים אחרי, ו' ז' זה 14. נכון, ה' זה 14, ו' ז' ח' יר. ח' יר. כן. ואנחנו מדברים על מבצע שמתחיל ב-12:30 בלילה. בטעות טרגית, היו כמה טעויות. אחת מהטעויות שדבר ראשון יורים שלושה פצצות דוידקה. עכשיו, יומיים לפני כן ניסו לארגן להתקפה כזאת, והיא לא הצליחה, פשוט לא הצליחו לרכז את האנשים. האויב ראה את ההתארגנות, הבין שיש פה התארגנות, ראה את הכוח בלי לתקוף, נסוג ונכנס לאחד מהבתים וחיכה להתקפה הבאה. הבדיחה הייתה שכל מה שהם צריכים לעשות זה לקרוא את העיתונות העברית כדי לדעת שהכוח עומד להיכנס פנימה. ולצערנו הרב, ההתקפה מתחילה ב-11:30 ב-3 פצצות דוידקה שנורות על העיר העתיקה. אז אם מישהו הספיק לישון מבין המגינים של החומה, אז כולם התעוררו. לוקח 10 דקות, ומיד אחרי 3 הפצצות האלה שמיירות את כולם, מתחיל טור שמורכב מאוטובוס משוריין ו3 משוריינים נלווים, אחד נושא תותח, להתקרב לשער יפו. לא ניכנס לקרב בשער יפו, כי הוא קרב מאוד אומלל. האוטובוס מצליח איכשהו להגיע לרחבה מול השער, ואז תוקפים אותו. מוסה, המ"פ שמוביל את האוטובוס, נתקע, נפצע, והפסיק לתפקד.
ואיכשהו במאמץ גדול מאוד הצליחו לסובב את האוטובוס בצורה כזאת שהדלתות שלו יפנו מערבה, ובחסות השריון של האוטובוס חבר'ה, באמצע הלילה החבר'ה מצליחים לדלג בחזרה. הקרב מסתיים כשיש 6 הרוגים ו24 פצועים והעיר העתיקה לא בידינו. ההפתעה הייתה, הגדולה הייתה פעולת ההסחה. אז אנחנו נמצאים בימין משה, ערב לפני כן. האצ"ל והלח"י לא תוקפים בנוטרדם, ולא נכנסתי, והאצ"ל נסוג מבית ספר לשוטרים, ולא נכנסתי בכלל לקרבות, זה יהיה למחרת, בסדר? ניסיון של האצ"ל והלח"י שלא צלח, כן, שלא צלח, והאצ"ל נשלח לבית ספר לשוטרים למחרת, ושוב נסוג לפני, מול הלגיון. אני בכוונה לא מדבר על השוליים, יש גם התקפה מאוד מעניינת פה על מחנה אלנבי שלא נכנסתי אליה. קלשון עובד, בסדר, קלשון עובד במלוא המרץ. באזור הדרומי יש הישג מאוד מרשים של כיבוש המחנות הצבא הבריטים אחרי מסע ארוך, מפקד עליו יעקב סלמן עם דוד קהל אגב במשך לילה שלם מצליחים להשתלט ולפזר את הכוח העיראקי. אפשר לדבר על קלשון הרבה, אני רוצה לדבר כרגע רק על העיר העתיקה, בסדר? כי אחרת לא נגדל הכוח עכשיו. יומיים לפני כן מזמין דוד שלדיאל, מפקד חזית ירושלים, את מח"ט הראל יצחק רבין ואת מפקד הגדוד הרביעי יוסף לטבנקין, ואומר להם, חבר'ה, אתם מהסחה בהר ציון. אומרים, מה, אנחנו מהסחה? אין דבר כזה. אומר, כן, אני החלטתי, אתם מהסחה. והם נכנסים לוויכוח. בסופו של דבר, לא מצליחים לשכנע את שלטיאל, ואז רבין, בצורה מאוד בוטה, ואני שמעתי את זה לימים מעוד מקור, לוקח את יוסף לטבנקין ואומר, זהו, אנחנו לא במשחק, לוקח אותו ונוסעים לתל אביב. משאירים מאחורה את הסמגד. הסמגד של הגדוד הרביעי הוא הבן של מרדכי נרקיס, מרחוב נרקיס, בסדר? המנהל של בית ספר בצלאל, גדל פה בירושלים, מכיר את ירושלים היטב, קוראים לו אוזי. ואוזי נרקיס עם שני כוחות, שני פלוגות מהגדוד הרביעי, מגיע לכאן, לימין משה, מתארגן כנראה כאן בשטח הזה, השטח הפתוח ליד התחנה, ומתארגן לפריצה. הוא יבנה את המטה שלו בהתחלה ממש כאן, באזור התחנה. החבר'ה יתארגנו כאן בשטח פתוח, ייכנסו אל בין הבתים ויגלשו אל כיוון העיר העתיקה. שני כוחות, פלוגה א' ופלוגה ד'. פלוגה א' של הגדוד הרביעי יש לה מפקד מרתק, אפשר לדבר עליו יום שלם, קוראים לו אורי בנר, היינץ בנר בלשונו. אורי בנר נולד בברלין, כשהוא היה ילד קטן ההורים שלו התגרשו, אמא שלו התחתנה עם נאצי, ואבא שלו סרב להצביע להיטלר בבחירות, אז קיבל מכות רצח. והיינץ בנר עובר טקס השפלה מפורסם, הוא כתב ספר נפלא לשואה בבית ספר שלו, שבו מעמידים אותו לפני כל הבית ספר ומסבירים לו שהוא חזיר יהודי מלוכלך, ואבא מבין את גודל המשבר ושולח אותו בעליית הנוער לכאן. הוא מתגלגל לכמה קיבוצים, את עיקר הפעילות הקיבוצית שלו הוא יעשה ביחד עם בחור נוסף בשם תיאודור קולק, טדי קולק, בעין גב, כן, שהם רוכבים על סוסים שם. והוא מגיע לפלמ"ח, הוא הופך להיות דמות מרתקת בפלמ"ח, הוא יקה, כמו עוד כמה יקים שנזכיר היום, וכיקים, יקים לא הצליחו בפלמ"ח, בדרך כלל. לא הצליחו בפלמ"ח. כן, כן, אני אומר, שמואל אבידן הגיע מלמעלה, בסדר? שמעון אבידן הגיע מלמעלה, אנחנו נתקלים בלא מעט יקי, ועוד נדבר על ביבר, נדבר על כל מיני יקים כאלה שלא הצליחו בפלמ"ח. שמעון אבידן הוא קומוניסט עוד מגרמניה. אני יודע. הוא לא אחד היקים המכובדים. כן, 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 אבל גם אורי בנר הגיע לפה לעליית הנוער, הוא לא היה...
גם ביבר, לדוגמה, שנדבר עליו בהמשך, הגיע לפלמ"ח, הגיע לפלוגה ח' בפלמ"ח. והוא לא השתלב הפעם, דיברתי עם אנשים, הוא היה יקה של הפלוגה. נו באמת? כן, כן, אז... ושני פלוגות, פלוגה ד' או שרידי פלוגה ד', פלוגה עם שני מחלקות, ופיקוד סגנו המשודרג של אורי בן ארי. לסגן המשודרג הוא הבולגרי של הפלמ"ח, קוראים דוד אלעזר, בסדר? והם יוצאים כש... הוא לא יוגוסלבי? מה? הוא יוגוסלבי, כן. יוגוסלבי, אני גם אסביר לך גם למה אני טועה אחר כך. איפה היינו? אני גם צריך לחשוב מה שאני אומר, בבעיה. כן, אז הפלוגה יוצאת, היא לקראת, עכשיו, הם שומעים את שני הפיצוצים, או שלושת הפיצוצים למעלה, לא חושבים עליהם יותר מדי, עולים לאזור הבתים של ימין משה, בתי האורך, וגולשים לתוך בריכת הסולטן, ומשם הם צריכים לטפס למעלה. הטיפוס הזה הוא קשה, הוא מסובך. שני ממ"מים מטפסים על הטרסה המרכזית ומציבים מקלעים ופורצים פנימה, אבל על זה בואו נדבר כשנהיה קצת יותר קרובים. לנסות ליצור סדק חברתי, וחטיבת עציוני עם שלושת גדודיה, בסדר, עשתה המון, המון המון, ובדרך כלל מחקו אותם. המחיקה הדרמטית ביותר והמרשימה ביותר הייתה מחיקת הקרבות של פלוגת יונתן בנוטרדם, בסדר? אני שוב הזכרתי את מיסטר אורן שאמר אתמול, במלחמת השחרור אף פעם לא ניצחו את הירדנים. חבר'ה, יש פה שני גדודים ירדנים, ועוד נזכיר אותם, הגדוד השישי והגדוד השלישי. הגדוד השישי נלחם נהדר ולא עשו לו כלום, כי הוא נלחם נגד הפלמ"ח. הגדוד השלישי נמחק לגמרי, כי הוא נלחם נגד הגדנאים של חטיבת ירושלים. בסדר? נמחק לגמרי, זאת אומרת, נהרגו בו 122 ירדנים. גדוד שהוא בפיקוד של בחור אוסטרלי בשם ביל יומן, זעזוע ענק ללגיון הירדני, ואת זה עושים גדנאים. מה עושים עם קרב כזה? כדי לא להשפיל את הפלמ"חניקים? מוחקים אותו מההיסטוריה. איפה זה? בנוטרדם? מה? זה הקרב בנוטרדם? זה הקרב בנוטרדם. אפשר שאלה? כן. אמרת שהבריטים נתנו את המפתחות של עיר העתיקה. כן. לערבים. כן. הייתה איזה הנחת עבודה, הסכם כלשהו ש... לא, כנראה שלא. מה עמד מאחורי? כנראה שלא, אני לא רוצה, יש פה כל כך, אני אדבר על קונספירציות, יש כל כך הרבה ויכוח סביב הקונספירציות והאפשרויות הקונספירציה, אני אדבר על דברים שיודעים. של יונתן. בסדר? בואו נדבר. נכון, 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 נכון. נתחיל. אני אעשה שני דברים, אני אתחיל לדבר על האויב הירדני ב-48 ואני אעבור במהירות ל-67. אחד מהדברים שלא מדברים עליו, לצערי בשום כנס על המלחמות האלה, זה בדרך כלל על האויב, כאילו שאת המלחמה אנחנו עושים לבד בבית עם עצמנו. האויב הוא הדבר המעניין ביותר. אז פה בירושלים, ב-48, יש שני גורמים חשובים. אחד מהם זה המוג'הדין אל-מוקדס, אותו גוף שמקים עבד קאדר אל-חוסייני ועומד בראשו, בסדר? הוא נתמך יותר מאוחר על ידי מתנדבים שהגיעו מעיראק, מלבנון ומסוריה, אבל הם היו כפופים למפקדה המרכזית שיושבת בהתחלה בעיר העתיקה ואחרי זה עוברת לאזור ג'ש ג'רח. מה התרגום של השם שלהם? הם לוחמי מוג'הדין, זה עיר הקודש. בסדר? עיר הקודש. עיר הקודש. בית אל-מקדס זה דבר אחר, זה בית המקדש, למרות שאין בית מקדש. אבל הם קוראים לירושלים כל הזמן בית אל-מקדס. למה מוג'הדין זה
מהמילה ג'יהאד. מהמילה ג'יהאד. זה בא מג'יהאד, זה מעידים. כן, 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 מהמילה ג'יהאד. ג'יהאד, ג'יהאד. כן, אני לא... לוחמי הקודש, בסדר, יש פה שני גופים מרכזיים מקומיים, יש גופי חוץ. והם המוג'הדין הפלסטיני שיושבים, המרכז שלהם הוא בבאר יעקב, והמפקד שלהם זה חסן סלמה. והמוג'הדין הקודש, המנהיג הבלתי מעורער שלהם, הוא באמת איש ארגון ומפקד מצוין, זה מוסק, זה אבו מוסא, עדיין לא אבד קודש. אין ממשלה, יש ועד, יש ועד פיוס שנשאר עם מצרים, לא ניכנס, זה מסובך מאוד. העובדה שהם לא מצליחים לנצח במערכה, בין השאר, כי הם לא היו כפופים בצורה מוחלטת לאף אחד. אבל שניהם שצריכו לה. ברמה מסוימת. שניהם גם יורדים אחד לשם, בקטעים אחרים. בסדר? אני לא אכנס למתחים שהתחילו עוד בשנות ה-30. במרד הגדול. לא ניכנס. אני ממש, אני רוצה להספיק לדבר על משהו אחר היום. אוקיי? ב-15 במאי, עם הכניסה של המצרים לגזרה, כדאי לזכור, המצרים נעים, אנחנו תמיד חושבים שהם רצו להגיע לגשר לתל אביב, אני לא בטוח שזה נכון, עדיין לא מצאנו שום מסמך מצרי שאומר דבר כזה. זה אמר בעיקר בן גוריון ביומנים שלו. אבל הם נעים עד שהם מגיעים לגשר עד הלום, ומאוד מאוד שמח לתאר כמה שהם נבלמים שם. למעשה הפיצוץ של הגשר לא בלם אותם בשום דבר, אין שום בעיה בכמה דקות של הנדסה לפתוח שם חצי ולהמשיך. הם הגיעו לשם כי הם החליטו להגיע. היעד המרכזי החשוב ביותר שלהם זה ירושלים, ולכן נע טור מצרי במהירות לירושלים במטרה אחת חשובה ביותר, לתפוס את העיר לפני הירדנים. חס וחלילה שהירדנים לא יתפסו את המקום הזה. אז מתחיל פה תחרות בין המצרים לבין הירדנים, שאף אחד לא סופר אותנו. דרך אגב, זה יחזור גם ב-67 בצורה משעשעת. האחים המוסלמים נכנסו עוד קודם, בסדר? ויש להם עוד קודם קרב גדול ומפורסם בכפר דרום. אבל אנחנו מדברים פה על שני גדודים מסדירים, ולידם גם יש מה שנקרא בלתי סדירים. מאוד מעניינים שמתוארים נפלא בספר שנקרא מקהיר לירושלים של ג'ון רולנד קרסון, מי שרוצה, הוא ליווה את הבלתי סדירים האלה, והם היו, הם היו בעיקר תומכי לחימה, הם לא מסתערים בדרג הראשון. זה הסיבה שיש תספנות, כן, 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 בטח. כל קרבות יואב, כל קרבות בית גוברין, יש פה תנועה, כן, כן, הדברים הם יותר מאוחרים, ברור. אבל אני לא רוצה להיכנס לזה לעומק, אני רק מזכיר שב-15 במאי המלך עבדאללה פורץ, מצטרף למלחמה בפלסטין, הוא מגיע עד לגשר דמיה, שולף אקדח, יורה כדור ואומר, התחילה המלחמה, ומכניס פנימה קודם כל גדוד אחד, הגדוד השלישי, גדוד מאוד טוב, בפיקוד של בחור אוסטרלי בשם ביל ניומן. הכוח עולה מהבקעה, מגיע לצפון ירושלים, מצליח להבריח את האצ"ל מעמדותיו, מתקרב לשער שכם ונבלם בנוטרדם. בלימה מאוד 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 מרשימה, ולמעשה הגדוד חדל לתפקד. עושים לו רהבליטציה, כן, אני כבר עייף, ומחדשים שניים מהפלוגות שלו, והם יצטרפו יותר מאוחר להתקפה לפני מבצע קדם שנזכיר בהמשך. מי עוצר אותם מנוטרדם? פלוגת יונתן, יונתן הקטן. אחרי שלכי לא מצליחים. כן, לכי זה לא כוח רציני, פלוגת יונתן, חבר'ה מרשימים ביותר, קרב מדהים. איך קורא לעצמו ידידי מרדכי, פרופסור מרדכי רוטנברג, הגיבן מנוטרדם, הצולע מנוטרדם, הוא הזה שצולע, כן, כן. הוא אומר את זה. לא, יש לנו הרבה עדויות נוספות, יש לנו הרבה עדויות נוספות על הקרב, אני אתעסק בקרב הזה בסיור אחר. היה שם איזה בחור תימני. יש שם כמה עדויות, אני אספתי ממש את כל העדויות, כי אני כותב על זה עכשיו פרק בספר. יש לי המון חומר, וזה נושא לסיפור אחר, אני כרגע בארציה. זה הגדנאים? זה הגדנאים, כן. המקים של הגדנא. בסדר? סיפור מופלא, גם שם, גם בחריבת חמם. נעזור את זה כרגע. אנחנו עדיין פה. כאן יושב הגדוד השישי בחברון, כשה...
התקפה על שער יפו לא מצליחה, המלך עבדאללה נותן הוראה להם לנוע צפונה, ובאותו לילה הם נעים צפונה ונכנסים אל תוך העיר העתיקה דרך שער האשפות, ומרגע זה מצבת הכוחות משתנית. יש גדוד ירדני בתוך החומות, גדוד ירדני מצפון לעיר, והקרב והמצרים בדרום, קרב מאוד מסובך, מאוד מורכב. מרגע זה החזית בגזרת ירושלים היא חזית מול הירדנים. החזית הזאת נשארת קפואה עם מעט מאוד שינויים. שינוי אחד שניסו לעשות, שינוי מאוד מאוד דרמטי, היה פריצה בארמון הנציב שלא הצליחה, וגדוד בית חורון נשחק שם שחיקה מאוד כואבת. ואז משה דיין, המפקד החדש של העיר, מגיע למסקנה שאין סיכוי לשנות מצב, מגיע לעבדאללה תל, שלוש פגישות. המפורסמת שלהם היא בבית התנ"ך, מעל כיכר צה"ל, ושם נכתבת מפה של ההפוגה. עכשיו, ההפוגה הזאת הייתה הפוגה זמנית. יצאו לשני הפוגות במהלך המלחמה. הפוגות זה הפסקה, יוצאים לשתות קפה, להתארגן, להשיג ציוד, ומיד אחרי זה מתחילים עוד פעם במלחמה. אף אחד לא לקח את ההפוגה הזאת ברצינות, ולכן אמרו, טוב, אנחנו יוצאים עכשיו, אנחנו שנינו חניכים של תרבות גבוהה, לפחות עבדאללה תל, אני לא יודע אם הוא שדייר, אנחנו נעשה פייר פליי, אנחנו נסמן על המפה קו עמדות שלנו, קו עמדות שלכם, כדי שנוכל לצאת עוד פעם למלחמה אחר כך. בפועל המלחמה התחדשה בעיקר בגזרת הדרום, קצת בצפון, לא בגזרת ירושלים. כשמגיעים כעבור שנה לרודוס לעשות את ההסכם, הסכם הפסקת אש קבוע, שגם הוא לא הסכם שלום נצחי, זה הפסקת אש לאף אחד לא ידע לכמה זמן, החליטו החבר'ה, בעיקר יגאל ידין שהיה לו רגישות גבוהה מאוד לירושלים, מחליט שהוא לא יהיה בן אדם שיכריע בנושא ירושלים. היה בן אדם שעשה את זה כבר לפניו, נפיל את כל האשמה עליו, ולוקח את המפה הזאת של עבדאללה תל ומשה דיין, משכנע את הירדנים שזה יהיה מפת ההסכם, וחותמים על שני הצדדים על המפה הזאת, מרגע זה מפת ההסכם. והבעיות במפה הזאת הן בעיות ידועות מאוד. כן, המפות האלה סורטטו קודם כל מאוד מהר, ויש קטעי הפקר באמצע, ואז יש שני קווים, הקו האדום הישראלי, אפולות שעבה שגם נמסים, והקו מתרחב. אז יש לנו למעשה שלושה חלקים בגבול הזמני הזה, אובי קו ישראלי, הקו הישראלי, ויש ויכוח איפה הדברים מתחילים ואיפה הם נגמרים, האם התחלת הקו או אובי הקו הוא שייך לישראלים. ב-1951 נהרג הבחור הראשון באזור מעבר מנדלבאום שעומד על אובי קו, וכשהם מתלוננים לירדנים אומרים הוא פלש. אומרים, לא, רק שנייה, זה אובי קו ישראלי. לא, הוא פלש. בסדר, אז יש אובי קו ישראלי ואובי קו ירדני, והשטח ביניהם זה באמת גבול מאוד מאוד מורכב. בוא נזכור שהגבול, עכשיו, אובי קו כזה הוא יכול לכלול, הוא כולל כמעט 60 או 70 מטר, לפעמים הוא מגיע עם העסק נמס ל-100 מטר, זה כולל רחובות שלמים לפעמים. זה לא... מה? לא היה להם פיילוט. יפה. אף אחד לא חשב שזה יהיה דבר כל כך קבוע, ומרגע זה באמת, אז ב-1952 חיל המדע של צה"ל יושב, מפענח את המפה הזאת ומסרטט על מפה מאוד מאוד גדולה בדיוק איפה עובר אובי הקו, ומעבירים את זה לאום, והאום מקבל את זה, והירדנים נאלצים לקבל את זה. אז יש איזושהי מפה רחבה של אובי קו. בוא נסתכל איך זה נראה בגזרה שלנו. הבאתי הרבה תמונות, אבל הם לא... אני לא רואה איך אני אספיק להוציא את כולן, אבל לפחות אובי הקו זה דבר חשוב. ביי.
כן, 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 בטח, בטח, בטח. אז אנחנו מדברים על המפה, אני בכוונה צבעתי פה את שני הקווים, את הקו הישראלי ואת הקו הירדני. זאת הרבה יותר גדולה מאשר המקור. כן, כן, כמובן. היא פי ארבע. עכשיו, מה שעושים הישראלים, הם יוצרים מפה גדולה מאוד ומתחמים עליה את עובי קו. סוף, תקפי שניית היד. זה אותה מפת עובי קו, שאני אמצא אותה בהרבה מקומות, יש לי מפות צבאיות, פשוט קצת יותר קטנות. עם עובי קו כזה ועובי קו אחר, בסדר, ונדבר על עובי הקו הארציון, בסדר? זה בעצם לא פותר את הבעיה, כי העובי קו נשאר ולא הוגדר מאיפה מתחיל הגבול ואיפה נגמר. אז נהדר, יש נושא לוויכוח! יש נושא לוויכוח! אז משה דיין היה חבר של עבדאללה טל, אבל מיד אחריו מגיע חיים הרצוג ושם שולחן במעבר מנדלבא, מצד אחד הוא, מצד אחד המפקד הירדני, והם מתפקחים! איזה כיף, יש נושא לוויכוח. אבל המפה הזאת תהיה בארמון הנציב, נעולה בכספת, תצא רק נכון, שמבקשים נכון, פעם נכון, ב... נכון, נכון, לא, המפה המקורית, המפה הזאת היא כבר מפה צהלית, שכל מפקד בצהל יש לו את המפות האלה של הגזרה שלו, והוא מכיר... לירדנים... וגם לירדנים יש להם. ארמון הנציב זה סיפור אחר, ארמון הנציב הגנרל הבלגי איבד את המפה, אז כל צד טוען שהמפה שלו היא המפה, ואף, כמובן שני המפות לא טועמות. אבל זה נושא אחר, בסדר? אז אנחנו מתקרבים לעובי קו ישראלי, בסדר? בוא נזכור, ההתייצבות של הירדנים מעל החומות. עכשיו, הדבר המעניין הוא שבפינה אחת הקו הישראלי נוגע בחומה. וזאת נקודת הפינה, נדבר על הפינה הזאת. הפינה הזאת מאוד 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 חשובה, עליה מקימים הירדנים את העמדה החשובה ביותר בעיר העתיקה, עמדת הפינה. בסדר? איפה היא נמצאת? נעמוד מתחתיה, נראה אותה בעין. בסדר? עוד רגע. זאת אומרת, עמדה אחת, בריכת הסולטן בצד שלנו, הר ציון ברובו בצד שלנו. זאת אומרת, חשבו לה למתוח קו לאורך החומה. חשבו למתוח קו לאורך החומה, פשוט הידיים טיפה זזו, אז נשאר שטח הפקר מול מגדל דוד וליד הר ציון. מה? יש עמדות ירדניות. העמדות הירדניות ייבנו יותר מאוחר. מול האצ"ל, כשלוחמי האצ"ל יושבים בהר ציון. נכון, מתי לוחמי האצ"ל מגיעים? כעבור שבועיים. בסדר? בסדר, ואז בונים את הסמרטוטים. הסמרטוטים והפחים. הברוש הזה יהיה יותר מאוחר כשבונים את הפחים. דבר על זה. בסדר, תאמין לי שאני מכיר שם את העמדות. אתם מדברים בקודים או? כן, מדברים על העמדות הירדניות, לכל עמדה יש שם, ואני מקווה מאוד שאם נספיק, גם אתם תבינו היום על מה אנחנו מדברים. אבל לפני שאני ממשיך, הסיור הזה הוא חלק מסדרת סיורים לזכרו של שמאי אלעזר ליבוביץ', שהיה שכן שלי. נהרג בהתקפת מחבלים בדרום הר חברון, ויש לי את הכבוד ובעיקר את העונג לארח את ההורים שלו, אז בוא ניתן להם להגיד כמה מילים. ביקשת, קיבלת. טוב, שלום לכל המשתתפים כאן וגם ב... עכשיו, אם זה יהיה ככה... לכל המשתתפים כאן וגם בסיורים האחרים, לזכרו של בנינו שמאי אלעזר שנרצח על ידי הורים ערבים ישמעאלים לפני 15 שנה בי"ז במנחם אב בשעה 6 בערב, כאשר שעה אחרי זה חל יום הולדתו ה-21. אלעזר היה נגיד ככה, הקווים הכי חשובים שלו זה שהוא היה אחד מראשוני נוער הגבעות. הוא היה ממקימי הדעת, הוא נתן לי את השם שלה, כלומר היה איזושהי הצבעה, הוא הציע את השם הדעת, על שם לא משנה מה, וזה שמה לעולם וזה זכרה להדעת. אם כן, הוא היה בהדעת, אבל בעיקר הוא היה בגבעות עולם אצל אברי, מי שמכיר את ה... גבעה המיוחדת הזאת, הוא היה מימי בראשית שלה וכונן אותה. אחר כך הוא התגייס לנחל עם קשיים רבים בגלל שהוא היה יליד חברון, וילידי חברון הם
כל אחד עם ספרייה במשטרה, וזה לא פשוט בכלל. ולמרות שהוא עבר את האימון של החטיות, ככה בהצטיינות, בסוף לא רצו לקבל אותו, אבל בביקוח עם המח"ט של אז, טבעון, שהוא היה לפני כן מפקד חברון, הוא אמר לו, תשמע, אם אתה תעבור את הטירונות בהצטיינות, אז אני אחזיר אותך לשם, וכן היה. והוא היה חייל בעורב נחל, וכל השנים הוא אמר לחברים שלו, הוא ניסה להגיד לנו, ואנחנו לא קיבלנו את זה, הוא אמר לחברים שלו, אני אהיה הראשון. הוא אמר לחברים שלו, אני אהיה הראשון שיהרוג מחבל מתוך רכב נוסע. וכדי לממש את זה, אז במשך כל השנים הוא נוסע עם נשק דרוך ולא נצור. ואני זעמתי עליו הרבה פעמים, אמרתי לו, סכנת נפשות, אבל הוא אומר, נו, אבל הרבים זה סכנה הרבה יותר גדולה. ובסיכומו של עניין, כמובן, ביום המר והנמהר, הוא לקח איתו זוג חברים שהתחתנו יומיים לפני כן, הוא היה צריך להחזיר ציוד צבאי, וכמובן שבדרך חזרה הנשק לא היה דרוך, היה נצור. וכך כשהתחיל הירי אז הוא צעק מחבלים, הצליח לדרוך את הנשק, אבל זהו, זה כל הסיפור. יש הרבה מאוד סיפורים עליו, אבל זה לא הנושא של הסיור שלנו, ואני מחזיר את המיקרופון לאריה. תודה רבה לכם. יוסי לא הזכיר, אבל לילד הזה שהוא היה אחד מראשוני נוער גבעות, יש זוג הורים שהם נוער גבעות. אבל זה נושא לפעם אחרת. אנחנו חוזרים לסיפור. חבר'ה, מאז 1956 יש 7 שנים טובות. 7 שנים טובות, מדינת ישראל הופכת להיות מעצמה, מתקרבת להיות מעצמה גרעינית, מעצמה כלכלית, היחסים עם ארצות הברית מתפתחים מאוד כשבן גוריון עוזב. ויש באמת שנים מאוד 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 טובות, יש עלייה דרמטית ברמת החיים, ואם בתחילת שנות ה-50 התייחסו אל ישראל כאל קרויות שעומד להיעלם, מ-1956 ישראל היא עובדה קיימת. הבעיה היא שהכלכלה מתנפחת כל כך מהר, שב-1954 מתחילים להבין שיש בעיה. 1964, אי אפשר לטפל בדברים, כי יש ב-1965 בחירות, אתה לא מתחיל לטפל בבעיות כלכליות לפני הבחירות. אבל מיד אחרי הבחירות קורה דבר מאוד מעניין, בן גוריון פורש לרפי, אשכול עולה, ואשכול מתחיל לטפל בנושא הכלכלי בצורה דרסטית. ומתחיל מיתון. המיתון הזה, עכשיו, אשכול מבחינתי, יש כמה מנהיגים מבחינה חברתית וכלכלית שהם משכמה ומעלה. אשכול הוא הפולט בהם, גם גולדה, אולי היו לה בעיות אחרות, אבל מבחינה חברתית-כלכלית היא הייתה מאוד מעניינת, בסדר? ואשכול עושה את המעשים הנכונים, אבל הוא לא כל כך מתחשב בציבור, והאווירה בציבור היא קשה. בנוסף לדברים האלה קורים שני דברים, שני תקריות, אחד ב-66, ואני אפילו לא אכנס להם כי אחרת לא נגמור, אחד ב-66, פעולה גדולה מאוד בדרום הר חברון בסמואה, מבצע מגרסה, שבו תוקפים את גדוד 35 ו-36 הירדנים מצד אחד, ומצליחים להפיל את מפקד טייסת האנטרים הירדני. אירוע מאוד גדול מבחינת צבאית, הצלחה נהדרת, נכון, נהרג לנו מגד יואב שחם, אבל בסך הכל המבצע הצליח מאוד. מבחינה מדינית זאת הייתה קטסטרופה, כי היה לנו קשר מאוד טוב עם המלך הירדני, הצלנו אותו 4 פעמים מקושרים בעלי אוריינטציה מוסלמית או מצרית, והוא היה תלוי בנו. ומבצע מגרסה משנה את הכיוון. הוא משנה את הכיוון, הוא גם נותן תחושה שהשלום הזה של 7 השנים נגמר. ואז מחליטים בתל אביב, שני חבר'ה, אבי נתן ותומרקי, מחליטים לעשות מעשה ולהחזיר את השלום.
הם קוראים לכנס שלהם שלום שלוש, ועורכים כנס גדול מאוד בהיכל התרבות בתל אביב, יש את הגשש החיוור, אריק איינשטיין, כל מיני דברים, אורי זוהר, כל מיני דברים מעניינות, ובהכנסות הם מחליטים לבנות 40 אנדרטאות לכבוד השלום כדי לחזק את השלום עוד פעם. תמרקין פונה לרבין, מבקש ממנו חומרי יצירה, ורבין בלי להתבלבל נותן לו, נותן לצהל הוראה לתת לו טון ציוד צבאי. לא פחות ולא יותר, הוא מקבל תותח אחד 40 מילימטר ו-20, ושני תותחים 20 מילימטר ומקלעים ואוזים ורובים צ'כים, ואת הכל הוא גורר לסדנה שלו בדרום תל אביב. מצרף לזה אבנים שהוא בנה, שהוא הכין עוד מראש, ובאפריל 66 יוצא מסע לילי, מסע למען השלום, שבו מציבים את האנדרטה למען השלום מול הקו הירדני. בצד אחד כלים חקלאיים שהוא שודד מקיבוצים, בצד השני כלי נשק, וזאת האנדרטה הנפלאה. כל מי שקורא את ישעיהו בערבית מתענג על המילים עמוקות. ובואו נעבור ליד האנדרטה הזאת, שדרך אגב הוקמה כמובן הרבה לפני גשר בני ברית, אבל כיוון שהיא הייתה אז אייטם היסטורי, שבונים כעבור 15-16 שנה עד גשר בני ברית, מחליטים לא לפגוע בה. אז היא פה, הרבה אנשים עוברים לידה ולא שמים לב אליה, אבל...